שלום, אני רוצה לספר על משהו בחנוכה שחלמתי 3 פעמים. בחלום הראשון, הרב עובדיה הגיע אליי ואמר לי, תתכונן, משיח עומד להגיע, משיח עומד להגיע. פעם שנייה אומר לי אותו דבר, פעם שלישית אומר לי אותו דבר. תתכונן, משיח עומד להגיע, משיח עומד להגיע. בשבת הזאתי, הרב עובדיה התגלה אליי, הפעם בוכה עם דמעות, עטוב בטלית, ממש בוכה בוכה. הפעם עם עוד רבנים, הרב יצחק יוסף, רבי דוד, הרב מרדכי אליהו, עטופים בטלית ובוכים, חוזרים על אותה מילים שהרב עובדיה אמר. הוא אמר לי בחלום ממש בוכה, תתכונן, משיח עומד להגיע, זה לא סתם חלום, כל אחד יגיד פרקי תהילים. תגידו לכולם, פרסם את זה, משיח עומד להגיע. החלום השני הוא, פתאום יש רעידות אדמה חזקות, פורסים בניינים, פתאום שומעים תקיעות שופר חזקות מאוד, ופתאום רואים את בית המקדש מלמעלה מרחף, פתאום עננים יורדים אלינו, אנחנו וחברים שלי עולים בעננים, פתאום אנחנו נוחתים איפה שהכותל המערבי, אנחנו נכנסים לבית המקדש, באותו רגע ראינו את הכהנים הקרבים ובנות, רואים את המנורה, רואים את הקודש הקודשים, רואים ממש קדושה. אמרו לי, משיח עומד להתבלות, איך להגיד לאנשים שאתה בתשובה, מאוד מאוד זהו, אף אחד לא יכול לחזור, אנשים לא מבינים מה לקרות, איזה מה ככה הולכת לבוא לעולם. אני רואה, כאילו, את בית המקדש באוויר, כאילו הוא עובר במדינות אויב, פתאום אני רואה את כל האדמה רועדת, האדמה נפתחת, הכל נופל, כל הבית, כל הבתים, וכאילו אני רואה בחלום אנשים קמים לתחיית מתים, כמו שרשום בתפילת 18 בנאמן, אתה לחיות לחיות מתים. נגיד הרב כנראה, הוא אומר שלא יחלל שבת ולא מקשיבים לו, וכל מיני עשינו. ואנשים רואים כבר את מה שהולך לקרות, ומקשיבים לצדיקים. הרבנים אומרים ומזלזלים בדברים. ומה שאני מבקש זה רק שיתפללו על עם ישראל. רשום בתהילים עובב, ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. אותו דבר גם אנחנו צריכים להתפלל שתעצר המגפה הזו. ואנחנו רואים שהעולם המתפך לביתיים, השם תורה ממנו את כל הרשעים, אבל זה גם השם רוצה להראות לנו שהוא קורא לנו והוא רוצה שנחזור בתשובה הזו. נפשי אליך אשמיעני נא קריאתך רצה נפשי נפשי אחריך אביאני נא Love.